בוקר טוב חברים, יום שבת 19 בפברואר, 6:30 לפני הסופה. יצאנו קצת. טוב, נראה שיום טוב, על הזריקה הראשונה שלנו כבר דג. טוב, זה הולך להיות יום טוב. כן. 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 מה קורה? יאללה, בוא נצא איזה יום. בוא נצא איזה יום. לא צריך, נשב שם בפינה. נשב שם, מאיפה אתה יוצא? מאיזה כיוון? נשב שם בפינה, יש שם נקודה, כל מקום מוצאים. פה, בזרם, במשולש. כן. אפשר גם בהמשך, יש תוניות שם. יש תוניות וזה בהמשך. יפה, זה משהו חדש. דג נתפס על 2 ג'יגים של 2 דייגים. אבל קטנים, מה זה? הכל קטן היום. רגע. רגע. יאללה, צובב. אתם סירה למה אתם באים לפה? קניתי מנוע חדש. כן, אתם יושבים שם בפינה. מה זה? כמו שייכים. יאללה, נשמח איזה יום אחד. כן, אני יודע. יש שם נקודה.
שם רק לדוגמה עכשיו תגיע עוד 50 מטר אחרי הזרם, רק פלמידות. אתה מבין? אבל... אבל לא היו... מאיזה שעה אתם פה? חצי שעה. היו גומברים? לא, חצי שעה. לא היה גומברים? לא, הם לפעמים נכנסים. כן, אבל יפה, זהו, תיארתי לעצמי שאתם חדשים, בדרך כלל אף אחד לא עומד פה. לא נורא, מה תחזרו לסירה? אני יודע שאף אחד לא עומד על הסלע. הם יודעים שאנחנו דגים פה כל השנים. היום רגוע, אבל ברגע שיש... זה גומבר. גומבר. לא? בדרך כלל קצת יותר גבוה, היום יש לכם שפל וזה, אז אתם לא יכולים לעלות בלי חליפה. זה היום בלי סוף. אבל לא נכנס כאילו החצבת. מה לא נכנס? חתכת אולי בלמות. כן. אולי גומבר. לא, יש גומברים, מה לא? יש. מצב! שמאלה, חבר'ה, שמאלה קצת, אין מה להפריע לנו. אבל אתמול שיגעו אותנו פה. רגע, אתם נותנים להם, זרקו עליהם. וואי, כל מכה היום, איזה יום, אבל איפה הגדולים? אני אומר לו שמאלה, הוא לוקח לפה, אני לא ראיתי דבר כזה. אין, היום מהירה קטנים, כל קטנים. רק אתה נותן לזה לנחות והם נתפסים. בתפיסה, למעלה יש גדולים. אבל אלה תשחררו אותם, אלה קטנים אתם לוקחים אותם. אני יכול את הקטנים מזה. טוב, אני עובד עם ג'יג היום, חיכוי של קלטיבה, 25 גרם מעלי. אני רוצה לראות איך זה עובד היום. ואנחנו ננסה אותו. קודם כל הוא טס. עכשיו בוא נראה מה הוא יתפוס. קצת ארוך, אני לא יודע כמה התקפו אותו. הנה, הם שם.
יודע שהכל עובד. סתם משחילים אותם, דוחפים להם קורס צלילה, במקום להביא להם שנורקל ב-15 שקל. כל המדינה סילמה אותם. כל אחד רוצה לעשות כסף בסוף. הכל עניין של כסף. פנטסים. הופה. זה ג'יגים, הם ישבו אצלי כל כך הרבה זמן, לא השתמשתי בהם. טוב, אז חברים, מי שרצה את החיקוי של הקלטיבה עובד חבל על הזמן. רק כשהם משתחררים, זה כבר פעם שנייה. צריך להגדיל אולי את הכרס. אבל לא נורא, אני מעדיף שהם משתחררים. הופה, מה זה? זה ג'יג.